אני עדי, אני בן 13, ויש לי מחלה בשם דושן. זה לא קינוח צרפתי, זו מחלת ניוון שרירים. השם שלי רון, אני בכיתת מצוינות. אני מתמודדת עם מגבלה של כבדת שמיעה חצידית. קוראים לי מריאם בן דוד. נולדתי עם מחלה ממש נדירה בעיניים, עם עיוורון בעין ימין ושרידים בעין שמאל. אני רון, אני מתמודד עם שיתוק מוחין. אבל זה פה מוסלב. דבר ראשון, נגיש לכולם. שאין פה מדרגות, שאין בו חלקים לא ישרים. את מכירה את המעלונים שיש לכיסאות גלגלים על מדרגות? אז גם את זה יהיה. נעשה נגיד חדר שאפשר להיכנס אליו, ושם הילדים הרגילים ישימו אוזניות וירגישו איך זה להיות חירש. יש כיתות רגילות וכיתות לאנשים צריכים מיוחדים למי שצריך. שיש בשיעורים שאני יכול להיכנס להם ושהם מותאמים לי. יש סימנים על מדרגות נגיד למי שעיוור. שרוב החומר באמת יהיה זמין ונגיש, לפחות במיילים או באתר מובנה מסוים. אני אומר לכם, להנגיש בו את הספר זה לא באמת כזה מסובך. לא עכשיו צריך להפוך את העולם או למצוא דרך להביא דרקונים או משהו כזה. ברגע שאתה נותן לילד להרגיש מלך העולם, הוא יהיה מלך העולם. והשמיים זה לא הגבול, זה רק נקודת מבט.